מקבלים את השבת. כתבה ריקי זקן. יום שישי, כל בן, כל בת, מקבלים את השבת. עם השבת נכנסת בשירה, מטפחת מטופחת, סביב שערה. אבא שבת מגיע מתרגש, כיפה על ראשו חובש. כולם שמחים את השולחן אורחים. מפה לבנה מבריקה, חלה ועוד חלה מתוקה. כוס יין מלאה לברכה, שתספיק לכל המשפחה. עם השבת נרות מדליקה, מברכת ונותנת נשיקה. אבא שבת כוס יין מרים, מברך וכולם תאומים. השבת נכנסת בשיר וברכה, שבת שלום, שבת מנוחה. עוגה לכבוד שבת. כתבה ריקי זקן. אבא עשה עוגה לכבוד שבת. עוגה יפה אבא עשה. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. למטבח נכנס לו חיש, במטבח רק הוא, אין איש. הפשיל השרבוליים, סינר לבש אחת או שתיים, ועבד בשתי ידיים. ויש לו שיר מיוחד לשבת מיוחדת, יש לו שיר מיוחד, אבא שר לו בשקט. שר וממתין, ממתין ושר, ועוברות דקות או דקותיים, והעוגה מוכנה כערף עין. עוגה עגולה, שוקולד מלאה. עוגה יפה, אבא עפה, לכבוד שבת. יום שבת, כתבה ריקי זקן. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת. השבת נכנסת בין ריחות בשמי התחלת. השבת נכנסת את כולנו מברכת. שלום לנרות השבת, ושלום עליכם. כוכבים של שבת בשמיים, ניחוח תבשילים עולה מכל בית. כוכבים של שבת מחייכים, ביניהם מרחפים מלאכים. מלאכי השלום הגיעו היום, בואכם לשלום, מלאכי השלום. רק יום אחד בשבוע, שקט ומיוחד. רק יום אחד, יום שבת.
ימות השבוע, כתבה ריקי זקן. שישה ימים נספור, יום יום נעבור, נהנה, נלמד, ניצור. יום ראשון, שבוע מתחיל, יום שני, בא אחריו, בגיל. יום שלישי, העושר רב, יום רביעי, רץ אחריו. יום חמישי נמהר, יום שישי מחר, יום שישי, קצר. וכולם מתכוננים לכניסת השבת בשמחה. יום שבת בא לברכה, לשלום ומנוחה. מחר נתחיל מההתחלה. אחרי שבת ושוב ראשון, מתחילים מחדש את הפזמון. שישה ימים נספור, יום יום נעבור. יוסף מוקיר שבת, כתבה ריקי זקן. יוסף מוקיר שבת, קראו לו לאיש אשר את אהבתו ליום שבת הכירו בכל העיר. במשך השבוע הסתפק רק במים ולחם, וביום שישי ליום השבת הוא התכונן. זהו יוסף מוקיר שבת, קראו בשוק הרוכלים לכבוד שבת בא לקנות מטעמים. אולי יוסף באותה העיר ישנו שכן מאוד עשיר, אשר אף יהודי הוא איננו מכיר. אל אוזני הזר הגיעו לחשושים, סיפרו לאיש הזר שעתידו עתיד מר. כל אשריך יעבור ליוסף מוקיר שבת ביום אחד. פחד האיש הזר ואת כל רכושו מחר, ובחספו קנה נחפז מרגלית אבן פז. חשב כיצד על המרגלית ישמור, החליט כובע עם כיס לתפור, ולכובעו תפר כיס ואת המרגלית הכניס. לכל מקום אשר הלך, כובעו על ראשו מונח, כך חשב כל עונו בטוח ובוטח. באחד הימים יצא הזר עם כובעו על ראשו אל הנהר. לפתע רוח חזקה נשבה, הכובע מעל ראשו אף, ובנהר טבע, ובתוך הכובע המרגלית השווה, כל עונות בנהר טבע.
לבטו שב עזר, מר וממורמר, ולנהר שוב לא חזר. עברו חלפו הימים, אל אותו הנהר הגיעו דייגים, השליחו חכה, המתינו לדגים. כאשר לפתע קרא דייג אחד בקול, יצרו הכל, מצאתי דג גדול. חשב הדייג על עצמו, אין עוד בר מזל כמותו, ויצא אל השוק בריצה, למכור את הדג הגדול והשמן, אשר מצא. אך יום שישי הוא יום קצר, השוק נגמר, השוק נסגר. רק רוכל אחד עמד בצד, סיפר לדייג, שישנו איש אחד אשר גר בעיר, אותו כל איש מכיר. לך אליו דייג נחמד, והוא לבטח יקנה ממך את הדג, לכבוד שבת. כך הגיע לו דייג ביום שישי אחד אל פתח ביתו של יוסף מוקיר שבת, אשר בשמחה ובכן קנה מהדייג לכבוד שבת את הדג הגדול והשמן. לבשל הדג לכבוד שבת הוא החליט, ובתוך בטן הדג מצא מרגלית. יש אור. כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה.